כתובות, דף ג', מתחילים בעזרת השם, דף ב', עמוד ב', 9 שורות מלמטה, במילים אלא מה. אדם עומד על שפת הנהר, והוא צועק, הגעתי! תראו, הגעתי! אנשים עומדים סמוך לנהר ולא מבינים מה הבן אדם רוצה. אני רוצה שאתם תהיו עדים לזה שאני הגעתי. הגעתי הביתה. אומרים לו, מה זאת אומרת הגעת הביתה? אתה עומד פה ליד הנהר, לא? כן, אבל אני רוצה לעבור את הנהר. בוודאי. יש כאן ספינות, סירות, שמעבירות את מי שרוצה. מעבירות אותו את הנהר. כן, אבל כבר עוד רגע השקיעה. לא אמרת שאתה רוצה להתפלל מנחה. לא, אני רוצה לעבור לפני השקיעה, לפני צאת הכוכבים, לפני שיהיה לילה. מה הבעיה לעבור בלילה? מה זה, איזה שהיא מנהג? זה צבא שקיבלת שאסור לך לעבור את הנהר בלילה? אומר, לא, אני חייב להגיע הביתה עד היום. למה אתה חייב להגיע עד היום? אז אני אספר לכם את הסיפור מההתחלה. דאהודה אמר לו, היה לפני 30 יום, העמדתי שני עדים ואמרתי להם, אילו עתינה, אם אני לא חוזר הביתה, מכאן, מעכשיו ועד תלתין יומין, עד שיעברו 30 יום, להווי גיטה, קחו את הגט הזה, תיתנו את זה לאישה שלי, ככה הוא אומר להם, אם אני לא בא מכאן ועד 30 יום, מסר להם את הגט. עכשיו, אני זהיתי אני, הוא מספר להם, והגעתי, היום מסתיים, היום ה-30, אני אמור להגיע היום הביתה. ותראו, הגעתי, אתה בסוף תלתין יומין. רק מה, הוא פסקי מברה, הנה פה הנער עכשיו מפסיק, לא נתן לי לעבור. ואם יהיה לילה, יעבור היום ה-30 ולא הגיע הביתה, הגט יחול. לכן אמר לו, הוא אומר כעת לעדים, חזו דעתי, תראו, הגעתי, חזו דעתי, תראו, הגעתי, הגט מבוטל. אבל לא הגעתי הביתה. אמר שמואל, לא, לאו שמי מתיה. זה לא נקרא שהוא הגיע הביתה. אבל הוא אנוס. הוא לא יכול לעבור את הנער. סכנת נפשות לעבור את הנער. בלי סירה, בלי מעברתה, בלי איזשהו דרך לעבור. מעבורת. אז מה? משמע מכאן שגם אדם שעשה תנאי, אם הוא לא בא תוך 30 יום, הגט יחול, ובסוף הוא לא הגיע אחרי 30 יום מחמת אונס, רואים מכאן שאף על פי כן, מכיוון שהתנאי לא התקיים, כיוון שהוא לא הגיע תוך 30 יום, הגט חל. אז אולי נוכיח מהמעשה הזה, מההלכה הזאת של שמואל, הוכחה לדבריו של רבא. רבא אומר, לפי הלשון הראשון, תכף נראה את הלשון השני, לפי הלשון הראשון אומר רבא, אנחנו לא מקבלים טענת אונס בגט. עשית תנאי, שאם לא תבוא תוך 30 יום, הגט יחול, אז הגט חל. אבל לא, הוא לא יצליח להגיע בגלל אונס. לא משנה. אחורה, מסיפור הזה יש ממש הוכחה לזה. כי הוא לא יכול היה להגיע מחמת אונס, והוא צועק לכולם, רבותיי, תראו שהגעתי, אבל אני לא יכול לעבור, בגלל אונס. ובכל זאת, שמואל לא קיבל את הטענה שלו. רואים מכאן שאפילו שהיה אונס, הטענה לא מתקבלת. נוכל לגמר זה לא ראיה, ודילמה, ייתכן שלא כדברי רבה. אלא אם הסיבה הייתה אונס, הטענה כן תתקבל. זה נחשב שהוא... הוא קיים את התנאי והגט לא אמור לחול. רק מה? כאן, אתה יודע שליד הבית שלך, בדרך הביתה, יש נער שאמורים לעבור אותו? זה לא נקרא אונס. אונסא דשכיח, אונס מצוי, שאדם היה צריך לתת את דעתו עליו, שאני זה שונה. הוא היה צריך לחשוב על זה, שאולי בדיוק הוא לא יכול לעבור את הנער, אותה שהוא יבוא. דכיוון די בא אלי להתנויי. הוא היה צריך להתנות, שהוא לא מתכוון לגרש עם הסיבה שהוא לא יבוא
עד 30 יום, זה בגלל שלא יהיה לאפשרות לעבור את הנהר, ולא עתני, הוא לא יתנה את התנאי הזה, הוא יפסיד לנפשי, הוא זה שיפסיד לעצמו, הגט כן חל. אבל, אונס, שהוא לא מצוי, כמו למשל, אם הוא נהיה חולה, ולכן הוא לא הגיע תוך 12 חודש, אולי אז באמת, הגט יתבטל. אז מניין רבא לומד, שגם אם היה אונס, אף על פי כן, אם הוא לא הגיע, הגט קיים. אלא רבא סברה דנפשי כאמר. הוא אמר סברה. חכמים תקנו, שאם אדם התנה תנאי, למשל, שאם הוא לא יבוא עד 12 חודש, יהיה גט, גם אם הסיבה שהוא לא בא, זה בגלל שהוא היה אנוס, הגט יחול. למה? משום צנועות ומשום פרוצות. מה הסיבה של התקנה? יש תקנה משום צנועות, שגם אם הסיבה שהוא לא הגיע, זה סיבה של אונס גמור, אם הוא לא הגיע, הגט קיים. די אמרת לא להווה גט, כי אם תאמר שהגט יהיה בטל, אם הסיבה שהוא לא הגיע, זה היה מחמת אונס. חוששים, זמנין דלא אניס. יש פעמים שהבעל ייתן לגט, שיחול אם הוא לא יבוא עד 12 חודש, והוא לא בא כי הוא רוצה שהגט יחול באמת. הוא לא נאנס בזה שהוא לא בא. ואותה תנועה סברה, דאניס, אולי הסיבה שהוא לא בא זה בגלל שהוא אנוס, ואם כן יתחשוש, שאולי הגט לא חל, ומי אגנה ויעטווה, היא תישאר אגונה, לא תתחתן עם מישהו אחר, לכן תקנו חכמים, כל מקרה גם אם הוא אנוס, הגט חל. וסיבה נוספת משום פרוצות. די אמרת, אם תאמר, שאם אדם נתן גט לאישה, והוא אמר לה, אם הוא לא בא תוך 12 חודש, הגט יחול. אם תאמר, שאם הוא התעכב מחמת אונס, לא להווה גיטה. אם הסיבה שהוא לא חזר, בגלל שהוא היה אנוס, אז הגט הזה בטל, זמנין דאניס. יכול להיות שהסיבה שהוא לא הגיע, זה בגלל שהוא היה אנוס. ואם כן, הגט בטל, והיא אשת איש. ואותה פרוצה אמרה, לא אניס, הוא לא הגיע, הוא כן יכול להגיע, הוא בכלל לא נאנס. אם כן, הגט חל. היא תטען שהיא לא אשת איש. ואז לא ומנסווה, תלך תתחתן עם מישהו אחר, אשת איש. ובעלה יאמר שהוא כן היה אנוס, ונמצא הגט בטל. ואם כן היא אשת איש, ובניה מהבעל השני ממזרים. שואלת הגמרא, אז זאת אומרת שרבא מודה שאם אדם יתנה תנאי, אומר לה, לאשתו שהוא נותן לה גט בתנאי, שהוא לא חוזר תוך 12 חודש, ובסוף מחמת אונס הוא לא חזר. אתה רוצה לומר שמהתורה באמת הגט בטל, ותקנו חכמים שהגט הזה כן יהיה קיים? שלא תהיה טענת אונס בגיטין? מה זאת אומרת? ומעיקה מידי וכי יש דבר, דמדאורייתא לא להווה גט. מהתורה הגט הזה בטל. ואם כן, אם הגט לא חל, אז היא עדיין נשואה, יש את איש. ומשום חשש של צנועות, ומשום חשש של פרוצות, תאמר שהגט חל? שרין הנשת איש לאלמה? חכמים עתירים אישה שמהתורה היא אשת איש, להינסה לאחרים? תרצת את הגמרא, כן? אין. איך באמת חכמים יש להם כוח להפקיע קידושין? כי כל אדם דמקדש אישה, הוא מקדש אותה כדת משה וישראל. הדת הדרבנן מקדש. על דת הנהגות של חכמי ישראל הוא מקדש. מכיוון שהכוונה שלו בזמן הקידושין, שהקידושין יחולו על דעתם ותקנותיהם של חכמי ישראל, במקרה שהוא נתן גט, בתנאי שאם הוא לא יעבור עד 12 חודש, והוא נאנס ולכן הוא לא בא. אף כי אינו רבנן לקידושי מיני, חכמים הפקיעו את כל הקידושין. הקידושין בהתחלה כבר לא תפסו. אמר לי רבינה לרבשי, מה זאת אומרת? תנח, זה מסתבר שהם יפקיעו את הקידושין, במקרה דקדיש, בכספה, קידש בטבעת קידושין נאמר, או בכסף, דבר שווה פרוטה. ואם חכמים ביטלו את הקידושין, בסדר, אז הפקירו את הכסף.
אבל במקרה שאדם קידש, יש הרי אישה נקנית בשלושה דרכים, או בכסף, בשווה פרוטה, או בשטר, קידושין, או בביאה. ואם הוא קידש בביאה, ועושה מעשה, מה יקה למימה? החכמים יפקיעו את זה? אומרת הגמרא, כן. שוויו הרבנן לבעילתו הראשונה של הקידושין בעילת זנות, והיא לא מקודשת. שזה לא לשם קידושין, ולכן היא לא מקודשת. אם כן, הבאנו את הלשון הראשון בדברי רבא, שלא מקבלים טענת אונס בגט. ואדם אמר שאם הוא לא יבוא תוך 12 חודש, הגט יחול, והוא לא בא, לא משנה, לא היה אנוס, כן היה אנוס, הגט חל. כאן הגמרא מביאה לשון אחר בדברי רבא. איקא דאמרי, בדיוק להפך, אמר רבא, כמו שמצאנו, אדם שקידש אישה, בתולה, ונותנים לבתולה 12 חודש, זאת אומרת שהם צריכים להינשא אחרי 12 חודש. הגיע הזמן ולא ניסו. לא ניסו. מעכשיו והלאה, הבעל צריך להתחיל לפרנס אותה. אם היה אונס, ולכן לא ניסו, שאל שהוא נהיה חולה, דייקנו בדברי רב יהודה בשם שמואל בדף ב', שבסדר, הוא לא צריך לפרנס אותה. לפי הלשון הראשון אמר רבא, לעניין גיטין לנוקן, גם היה אונס, לא מתחשבים באונס. ולכן אם למשל הוא נותן לה גט ואומר לה, אם אני לא מגיע עד 12 חודש, הגט חל, והוא לא בא בגלל איזה אונס, הגט יחול. לפי הלשון הזה, אמר רבא, וכן לעניין גיטין, יש כן טענת אונס. אם אומר לה, נותן לה גט, שיחול אם הוא לא יבוא מכאן ועד 12 חודש, בסוף הוא לא בא, אבל בגלל שהוא היה אנוס, אז הגט לא יחול. הוא היה אנוס, זה נקרא כאילו שהוא כן בא. אלמא כסבר רבא, יש טענת אונס בגיטין. עכשיו, את כל ההוכחות שרצינו להביא, לפי הלשון הראשון של רבא, כאן אנחנו מביאים את זה כקושיות, מיטיבי. שנה במסכת גיטין אומרת, אדם שיצא לדרך רחוקה, לפני שהוא יצא הוא נותן גט לאשתו ואומר לה, אני בן אדם מסודר, לא רוצה בשום אופן שאת תישארי הגונה. לכן, הרי זה גיטך אם לא באתי מכאן ועד 12 חודש. את בכל מקרה תוכלי להינשא עם מישהו אחר. לא תצטרכי ללכת לרב, שיתיר לך, כן מצאו אותו, לא מצאו אותו את בעלך. את בכל מקרה, אחרי 12 חודש, תוכלי להינשא למישהו אחר. ובסוף, מת. בתוך 12 חודש. אם כן, התנאי התקיים. הגט אמור לחול. הוא לא בא אחרי 12 חודש. אף על פי כן, אינו גט. היא לא נחשבת גרושה, היא נחשבת אלמנה. ואם בעלה מת בלי בנים, בלי זרע, נופלת לאיבום. לאחיו. תדייק מכאן. דווקא אם הוא מת, שאי אפשר לגרש אחרי שהוא מת. הוא לא יכול לגרש כשהוא מת. לכן הגט לא חל. הוא די אינו גט. החלה, אם היה סיבה אחרת של אונס, ולכן הוא לא בא אחרי 12 חודש, הרי זה גט. זאת אומרת, מציאות. הוא הגיע אחרי 12 חודש? לא. והוא אמר שהגט יחול? הגט חל. זאת אומרת, לא מתחשבים בזה שזה היה אונס או לא אונס, זה לא משנה. אז אם כן יש לנו הוכחה, שלא מועילה טענת אונס בגט, אז קשה על רבא שאמר שכן. תרץ את הגמרא לעולם, מי מלך? באמת אני יכול לומר לך שכדבריו של רבא, שכן מתחשבים בטענת אונס בגט, וגם חלה נמי, גם אם הוא היה חולה, ולכן הוא לא הגיע תוך 12 חודש, נמי אינו גט. גם אז הגט לא יחול, כי הוא לא חזר אחרי 12 חודש, כי הוא היה חולה, יש לו אונס, לכן הגט לא יחול. אז למה כתוב מת? למה לא כתוב חלה? כי יש כאן חידוש נוסף. אי גופה כמה שמלה, דיין גט לאחר מיטה, שהוא לא יכול לגרש אחרי שהוא מת. ולכן הגט לא חל, אפילו שהוא הביא את זה בחייו.
שואלת הגמרא, את הדין הזה שאין גט לאחר מיטה, אנחנו לא צריכים בשביל את המשנה הזאת. התנא לרישא, זה כתוב שם במסכת גיטין כמה משניות קודם. תרצת הגמרא דילמה, יכול להיות שהמשנה הזאת, שאומרת שאם אדם אמר לאישה, הרי זה גיטך, אם לא באתי מכאן ועד 12 חודש, והוא לא בא, יכול להיות שהסיבה שהוא לא בא זה לא דווקא בגלל שהוא מת. יכול להיות גם שער אונס. ואף על פי כן, אינו גט. למה? כמו רבה, שטענת אונס מועילה. הוא לא בא כי הוא היה אנוס, ולכן הגט לא יחול. ואם כן, תשאל, למה דווקא הביאו דוגמה שהוא מת בתוך 12 חודש? התשובה היא, דילמה, להפוק מדי רבותינו, רצה לחדש חידוש שהמשנה שלנו היא לא כדעת רבותינו, לא כדעת בית דינו של רבי יהודה נשיאה, שהם אמרו, כמו שראינו בדף ב', יש שתי אפשרויות לתת גט אחרי 12 חודש. אם לא באתי, נאמר, עד 12 חודש, אז הגט יחול. הם יכול לומר, נותן לאישה גט, שאם הוא לא יבוא עד 12 חודש, הגט יחול. מתי הוא יחול? אחרי 12 חודש. אפשרות שנייה, שאם הוא לא בא עד 12 חודש, מעכשיו הגט יחול עד 12 חודש. כבר מתחיל לחול מעכשיו. ואז גם אם הוא מת, בתוך 12 חודש הגט יכול לחול, כי הוא אמר מעכשיו כבר הגט חל, גם כשהוא היה חי. עכשיו, רבותינו, שזה בית הדינו של רבי יהודה נשיאה, הם דיברו על מקרה באמצע. מצד אחד הוא לא אמר מעכשיו, אם הוא לא בא עד י"ב חודש מעכשיו הגט יחול, לא. אבל הוא כתב תאריך, מתי הוא נותן את הגט ומתי הוא עושה את התנאי, תחילת י"ב חודש. למה כתבת תאריך? טוענים רבותינו שהוא בא לומר שזה כבר מעכשיו יחול הגט, אפילו שהוא לא אמר את המילה מעכשיו. ויתכן שכאן המשנה באה להוציא מדעת רבותינו, להפוק מדעת רבותינו. לכן כתוב כאן מת, כדי להגיד שאפילו אם הוא כתב תאריך בזמן שהוא נתן את הגט ובזמן שהוא עשה את התנאי בתחילת י"ב חודש, הוא כתב את התאריך. בכל זאת, אם הוא מת בתוך י"ב חודש, הגט בטל. למה? כי הגט אמור לחול אחרי י"ב חודש, והוא כבר מת. אבל הוא כתב תאריך בהתחלה, אולי אתה אומר שזה נחשב שהוא כבר רצה שהגט יחול מעכשיו? לא. אנחנו לא מסכימים כמו דעת רבותינו, אלא אנחנו סוברים שהגט יחול אחרי י"ב חודש, מכיוון שאז הוא כבר מת, הגט לא חל. אז אם כן, אין כאן הוכחה לעניין אם יש אונס בגיטין או אין אונס בגיטין. לא, זה הסיבה שכתוב מת, אלא זה בא ללמד אותנו את העניין הזה, האם זה נחשב כמו מעכשיו או לא. מביאה הגמרא קושיה אחרת על רבה. תשמע, אדם נותן גט לאשתו והוא אומר לה, הרי זה גיטך והוא יחול מעכשיו, אם לא באתי מכאן ועד 12 חודש. ובסוף הוא מת בתוך 12 חודש. אפילו שבעצם הוא היה אנוס. ולכן הוא לא הגיע, הרי זה גט. כי הוא חל מתי? בזמן המסירה. בתחילת י"ב חודש. כתוב כאן שהוא מת. מה אליו? הוא הדין לחלה. כל סוג של אונס, אם הוא לא הגיע, אפילו שהוא אנוס, הגט חל. לא כמו שרבה אמר שאם זה היה מחמת אונס, הגט בטל. דוחה גמרא לא. מת דווקא. דווקא אם הוא מת בתוך 12 חודש, הגט חל. כי זה באמת הרצון שלו. הוא רוצה שאם הוא ימות בתוך 12 חודש, הגט יחול. דלא ניחא לי, דטיפול קמי אבם. הוא לא נוח לו שהיא תהיה אלמנה והוא מת בלי זרע ואשתו תיפול לייבום לפני אחיו. הוא רוצה לפתור אותה מזה, רוצה שתהיה גרושה. לכן זה לא נקרא אונס. זאת בדיוק הייתה המטרה של הגט. אחת המטרות. מטרה אחת כמובן שאם לא ימצאו אותו, היא לא תהיה עגונה. אבל מטרה נוספת, שלא תיפול לאיבום. אבל אם היה אונס אחר, שהוא לא היה יכול להגיע, אז באמת הוא לא רוצה שהגט יחול. הוא רוצה שהגט יהיה בטל. ואז אולי נאמר את דבריו של רבה,
הוא יכול לטעון טענת אונס, שמכיוון שהוא נאנס ולא הגיע תוך 12 חודש, אז הגט אמור להתבטל. מביא הגמרא קושייה נוספת, תשמע, וזה פתחנו את השיעור. ההודה אמר לו לשני עדים, הוא מסר להם גט, ואמר, היא לא עתינה, אם אני לא אגיע מכאן ועד 30 יום, לבגיטה, תיתנו את הגט הזה לאישה. בסוף, עתה, הוא הגיע בסוף 30 יומין, אבל הוא לא הגיע הביתה. הוא פס כמברה, הפסיק אותו נהר, הוא לא היה יכול לעבור, כי המעבורת שאיתה עוברים את הנהר, הייתה בצד השני. ואמר לו לאנשים שעמדו שם, חזו דעתי, חזו דעתי, ראו שהגעתי, ראו שהגעתי, קיימתי את התנאי. ואמר שמואל, זה לא נקרא שהגעת. לא שמי מתיה, זה לא נקרא שהגעת. זה לא נקרא שקיימת את התנאי. ואם כן, הגט חל. ואפילו שהסיבה שהוא לא היה יכול להגיע, זה כי הוא אנוס, יש פה נער. בכל אופן, לא קיים את התנאי. אז הגט יחול. אז רואים מכאן שלא מתחשבים בטענת אונס. אפילו שהוא היה אנוס, אם הוא לא הגיע, הגט חל. אז קשה על רבא שאמר שכן מתחשבים בטענת אונס. תראה את הגמרא, באמת מתחשבים בטענת אונס, אבל זה לא נקרא אונס. אונסא דשכיח, שני, פה אתה יודע שיש נער. למה כשאמרת לעדים שהבאת להם את הגט, אם אני לא אגיע עד 30 יום, תיתנו לה את הגט, למה לא אמרת להם, אם אני אגיע בסמוך לנער, זה גם נקרא שהגעתי. אם אני לא אגיע לאזור פה, אז תיתנו לה את הגט. היה צריך להעלות בדעתו את הדבר הזה. כיוון שהיה צריך שני, פה זה אונס שכיח, זה שונה, כיוון די בא אלי להתנויה. היה צריך להתנות שהוא לא מתכוון לגרש אם המעבורת לא תהיה. הוא לא יוכל לעבור את הנער. לא התנאי, הוא לא התנאי את התנאי הזה. יהודה הפסיד לנפשי, הוא הפסיד לעצמו, ולכן הגט חל. אבל אם היה לו אונס אחר שהוא לא שכיח, יכול להיות באמת, זה נקרא כמו שהוא הגיע. ואז אם כן אומר שהגט יהיה בטל. משנה אומרת שבתולה ניסית ליום הרביעי. למה? כי ביום חמישי הבתי דינים היו קבועים בימי שני וחמישי. זה היה מנהג באותם זמנים על ידי התקנה שתיקן עזרא הסופר. והיא מתחתן ביום רביעי והוא ימצא שאין דם בתולים. אז אם כן ימצא שהקלה הזאת יש בה איזושהי בעיה מסוימת, יכול להיות שהיא זינתה. והרי בזמנם היה מקדש והופך אותה אשת איש, ואז ממתינים 12 חודש, ואז היה נושא אותה. כל אותו זמן של 12 חודש היא נחשבת אשת איש, כי היא קיבלה קידושין. זה לא כמו היום שסך הכל סוגרים שידוך, מחליטים שיוכלים להתחתן. מה שנקרא היום להתארס, זה לא נחשב אירוסין באמת. מיועדים זה לזה, לא באמת קיבלה קידושין ממנו, היא לא אשת איש. אבל זמן המשנה מאורסת היה שהיא קיבלה כסף קידושין, היא קיבלה טבעת קידושין. רק הייתה נשארת בבית אביה, עד הזמן החופה, עד הנישואין, 12 חודש לאחר מכן. אז בכל אותם 12 חודש היא אשת איש, ואם אין דם בתולים, אולי היא זינתה תחתיו, ואז היא נאסרת על הבעל ועל הבועל. אז כל מה שעדיין הוא עכשיו גילה את זה והוא כועס, למחרת הוא יבוא לבית הדין שכבר קבוע ביום חמישי, לכן ניסית ביום רביעי. אמר רב שמואל בר יצחק לא שנו שהיא ניסה דווקא ביום רביעי, אלא מתקנת עזרא ואילך שתקנו בתי דינים קבועים בימי שני וחמישי. שהם בתי דינים קבועים אלא בשני וחמישי. אבל קודם תקנת עזרא שבתי דינים היו קבועים בכל יום ויום שווה, אז אישה ניסית בכל יום ויום, לא דווקא ביום רביעי. שואלת הגמרא, מה אותנו מעניין מה היה קודם תקנת עזרא? מה ידע אבא אבא? מה שהיה היה? מה אנחנו צריכים לדעת הלכה למעשה מה היה אז? עונה הגמרא, אחי כאמר, מדברים על זמננו, שהיום באמת לא קובעים את בתי דינים דווקא לשני וחמישי. אז איקה בתי דינים דקבועים העידנה, שהם קבועים כל הזמן, זה כמו מה שהיה קודם תקנת עזרא, שלא היה יום מיוחד שבית דין היו קבועים בעיירות, ולכן אישה ניסית בכל יום. שואלת הגמרא, יש סיבה נוספת שאישה עושים את הנישואין, והבתולה ניסית ביום הרביעי, ובעינן שקדו. חכמים שקדו על תקנת בנות ישראל, שאדם יתרח שלושה ימים, ימי חול, להכין את הסעודה. ממוצאי שבת, יום ראשון, שני, שלישי, ואז ביום רביעי יעשה את החתונה. עונה הגמרא, מדובר פה, דטריח לי, הסעודה כבר מוכנה, לכן הוא יכול להתחתן גם ביום שלישי, ביום שני. והגמרא מבארת מה ישקדו.
חכמים על תקנת בנות ישראל שינסו ביום רביעי כדי שיהיה להם חתונה סעודה כמו שצריך. לתניא מפני מה אמרו בתולה נישאת ליום רביעי? אז קודם כל, כי בתי דינים פתוחים ביום חמישי, שאם היה לתנת בתולים היה משקים לבית הדין שיושבים ביום חמישי. ואם כן, נשאלת השאלה, הרי בית דין קבועים גם ביום שני. ואם כן, תנסה באחד בשבת, ואם היה לו תנת בתולים, היה משקים לבית דין ביום שני. על זה מבארת הברייתא, שקדו חכמים על תקנת בנות ישראל, שידם תורח בסעודה שלושה ימים. אחד בשבת, ושני בשבת, ושלישי בשבת, ורק ביום רביעי כונסה. המשיכה הברייתא. במזמן הסכנה שהייתה להינסה ביום רביעי, שהגמרא תבהר מה הייתה הסכנה, מאז ואילך, נהגו העם לקנוס בתולות ביום שלישי, ולא מחו בידם חכמים. אבל עדיין התקנה קיימת, רק שחכמים לא מחו באלה שנסו ביום שלישי. ולכן, בשני לא יקנוס, כדי שיתרח לפחות יומיים בצורכי סעודה. אבל, ואם מחמת האונס, שזה נראה בהמשך, מה הכוונה? שהוא אנוס לעשות את הנישואין ביום שני, אז מותר גם ביום שני. עוד אומרת הברייתא, ומפרישין את החתן מן הכלה, שלא יבעל בלילי שבת פעם ראשונה תחילה, מפני שהוא עושה חבורה וזה אסור בשבת. למדנו בברייתא שחכמים תקנו שאדם הכין צורכי סעודה שלושה ימים, ראשון, שני, שלישי, ואז התחתן ביום רביעי. ומסכנה ואילך, היו מתחתנים ביום שלישי. מהי סכנה? מה הסכנה הייתה להתחתן ביום רביעי? היא למה שהסכנה הייתה דאמרי, שגזרו, כדי לבטל את תקנת חכמים, גזרו אויבי ישראל, בתולה ניסית ליום הרביעי תיהרג, כדי לבטל אותם מהמצוות. אומות העולם רצו לבטל את עם ישראל מהמצוות, לכן רצו לעקור את התקנה של חכמים בתולה ניסית ליום הרביעי. אז למה רק נהגו לסה ביום שלישי? לגמרי נעקרי, תעקור לגמרי את התקנה שבתולה נישאת ביום הרביעי, כי זה סכנת נפשות. אמר רבה, הסכנה היא, דאמרי, הגזרה של המלכות הייתה, שבתולה נישאת ביום הרביעי תיבעל לגמון תחילה. ולכן לא רצו להינשא ביום רביעי. שואלת הגמרא, היי, סכנה? למה כתוב שזה סכנה? אונס הוא, שהכריחו אותם לעבור על דתם. עונה הגמרא, סכנה, אתה יודע למה? משום דאיקה צנועות. יש נשים צנועות, למסרה נפשה היו לקטלה, היו מסרים את עצמם למיטה ולא עושים דבר כזה מגונה. למה? כי על ידי זה, שנבעלות להגמון תחילה, נאסרות על בעליהם. ולכן עתיה נעבור לידי סכנה. שואלת הגמרא, הרי הן לא מסכימות, אז הן אנוסות. ואם הן אנוסות, הן לא נאסרות על בעליהם, אם בעליהם הוא לא כהן. ולדרוש להו, לאותם צנועות, דאונס, אם זה היה בעל כורחה, שערי, היא לא נאסרת על בעלה, ואז הם לא ימסרו את עצמם למיטה. עונה הגמרא, איקה פרוצות, שאם הם ישמעו שהם לא נאסרות, הם יעשו את זה ברצון, ואחר כך הם אסורות על בעליהם. ואיקה נמי, כהנות, שהם נאסרות על בעליהם גם אם הם נבעלו באונס, ולכן הם יכולות למסור את נפשם, ולא כדי לא להיבעל להגמון תחילה. לכן לא רצו לומר שהנבעלות באונס מותרות. שואלת הגמרא, אם הייתה סכנה להינשא ביום רביעי, למה נהגו לסה ביום שלישי? ולעקרי שחכמים יעקרו לגמרי את התקנה שבתולה נישאת ליום הרביעי. ענה הגמרא, הגזרה של האומות, אבידא דבטלה, היא עתידה להתבטל. תקנת דרבנן, תקנה של חכמים, מקמי גזירה לא אקרינן. התקנה של חכמים תישאר לעד ולעולמי עולמים. הגזרות של אומות העולם בטלות. אנחנו לא עוקרים את הגזרות שלנו, את התקנות שלנו, בגלל הגזרות של אומות העולם. שואלת הגמרא, יאחי, אם הסכנה היא משום שגזרו שהניסית ליום רביעי תיבעל להגמון תחילה, בשלישי נמי עתי, ברגע שהקדימו ליום שלישי, אז הוא יבוא ביום שלישי ובעיל. תרץ את הגמרא, כשהיו נשאות הבתולות ביום קבוע, ביום רביעי, אז הוא היה בא ביום, באותו יום. אבל היום שכבר קבעו שלא חייבים דווקא ביום רביעי, מספיקה, אולי יש בתולה, לא עקר נפשי, הוא לא יתרח לעקור את עצמו ולבוא.
למדנו בברייתא שבהתחלה תקנו שבתולה נישאת ליום רביעי. מי הסכנה שדיברנו עליה כעת? הקדימו ליום שלישי. אבל שני לא יקנוס, כדי שלפחות יומיים יתרח בסעודה. ראשון ושני. שיתחתם בשלישי. אבל אם מחמת האונס מותר, מהי אונס? אילי מעדה אמרן שאמרו כל בתולת תיבעל להגמון תחילה, אז למה זה נקרא כאן אונס? הטעם, תחילת הברייתא קר אילי סכנה, ואח הקר אילי אונס, הרי למה שינו את הלשון? וצאו קושייה נוספת, הטעם, כשדיברנו על הגזרה של תיבעל להגמון, כתוב נהגו להינשא בשלישי, שרוב הציבור ככה נהגו, ואחה, התנא אומר מותר, משמע שיחיד שבא לשאול יתירו לו להינשא בשני. אמר רבא, דאמרי, מדובר כאן שיצא שמועה ששר צבא מתקרב ובא לעיר. וכאן יש חשש אחר, חוששים שאם יכינו צורכי סעודה ליום שלישי, הוא יבוא ביום שלישי ויאכל את כל הסעודה. לכן מקדים מהר לעשות את החתונה ביום שני, כדי שלא יחטפו לו את הסעודה של הנישואין ביום שלישי. שואלת הגמרא היחידה מבאיזה מקרה מדובר. אי דעתי וחליף, אם השר הצבא בא לקצת זמן וממשיך הלאה ומתקדם, למה יתירו לה להינשא ביום שני? לעכב, שיעקבו את הנישואין לשבוע הבא, ואז תתחתן ביום שלישי. עונה הגמרא לא צריכה, דעתי וקבם. בוא פה שהשר הצבא מגיע לעיר והוא מתכוון להישאר פה הרבה זמן. ולכן חייבים מהר לתפוס ולהתחתן, כי הם צריכים להכין צורכי סעודה, ואם השר הצבא יבוא, הוא יבוא ויקח להם את כל צורכי הסעודה, לכן שיעשו את הסעודה כמה שיותר מהר. שואלת הגמרא, למה צריך לעשות את החתונה ביום שני? אם מדובר פה שהשר הצבא מגיע ביום רביעי, אז תקדים בשלישי מיה לקנוס. מדובר פה שהשר הצבא אמור להגיע ביום רביעי. שואלת הגמרא, למה אתה מקדים את זה ליום שני את החתונה? תעשה את זה ביום שלישי יום קודם. עונה הגמרא, מדובר כאן שהספר ודידי, החיילים שאמונים לצרכים של שר הצבא, בשלישי קעתי. הם כבר באים יום קודם, ביום שלישי, וחושבים שהם יחטפו את הסעודה כדי להכין אותה כבר לשר הצבא ליום רביעי. לכן, מכיוון ששר הצבא מגיע ביום רביעי, והחיילים שאמונים בשבילו מגיעים כבר ביום שלישי, ולכן צריכים לדאוג שביום שני כבר לעשות את הסעודה, לכן נהג... בשעת האונס מותר אפילו להתחתן ביום שני. זה הסבר אחד, מה זה הכוונה מחמת האונס שהתירו ביום שני. הסבר אחר, הגמרא מבארת, שמדובר פה במקרה של אבלות, שאז גם כן חייבים לזרז מהר את החתונה, כי אם לא יעשו את החתונה היום, והאבלות כבר תתחיל, לא יוכלו לעשות את החתונה מאוחר יותר. ואת התירוץ הזה נתרץ בעזרת השם בשיעור הבא. עד כאן דף ג'.